הרב ערך את הסדר בדירה של הרב הקודם עד תופשין למד, עד ההסתלקות של הרבנית נחמדינה, שהיא הסתלקה ביוד טייבס. עכשיו, האנש היו באים, היו כאלו שהשתתפו ממש בכל הסדר, כאורחים, והיו נכנסים, הבוחרים היו נכנסים, אחרי שהם גמרו את הסדר שלהם, הם היו נכנסים, אז היו ממהרים כדי להיות בסדר של הרבי. אז יש חבר'ה שהם ראו ממש ההנהגה של הרבי. ובספרים הם מביאים דברים שכתובים מהזיכרונות שלהם, מה שהם ראו מהרבי. אני לא זכיתי להיות בסדר של הרבי, כי אני לא גרתי בניו יורק, וכבחור בישיבה, עד שהגעתי לניו יורק בכלל כבחור, זה היה אחרי תופשן למד, וגם כן הייתי חוזר לטורונטו, למשפחה שלי, להורים שלי, להיות יחד איתם בליל הסדר. אז גם כן מתופשן למד ב' ומעלה, ניהלנו סדרים ציבוריים בשביל יהודים יוצאי רוסיה בטורונטו גם כן. אז לכן, מה שאני אומר בשם הרבי זה אני לקחתי מהספרים. גם כן שאלתי את זה מהאנשים שהיו שם התנהגויות שונות, איך הם התנהגו. וגם במשך השנים שאלתי רבנים שלנו גם כן איך הם נוהגים בדברים מסוימים, שבשולחן ערוך זה לא 100% ברור איך צריך להיות ההתנהגות בפועל. אני אספר גם כן במשך הלילה, דיברתי עכשיו עם הרב יוסלבסקי על איזשהו עניין כדי להיות, על משהו גם כן, איך הוא מתנהג בדבר מסוים, אז אנחנו נגיע לזה גם. אבל אנחנו נלך לפי הסדר. עכשיו, מה שאתם רואים פה על השולחן, זה כל המינים לליל הסדר, ואנחנו נעבור אחד-אחד של הדברים. יש לנו פה את האגדה, הרבי ישב עם האגדה שלו בליל הסדר, וגם כן עם הסדר של אריזל, ולפני שהוא עשה כל דבר, הרבי הסתכל בגדה. רק שנייה, אני רוצה לדעת משהו. הוא בתוך... אוקיי, בסדר. עכשיו, הרבי היה מסתכל בגדה כל דבר. לפני שהוא עשה, הוא היה מסתכל בגדה, והרבי היה גם כן קורא את ההוראות, הוא היה קורא את ההוראות לעצמו לפני שהוא עשה כל דבר. ואפשר להגיד בהתחלה של סדר הגדה, בהגדה של הרבי, הרבי כותב שני דברים. הוא כותב זה בשם המריל, יהי כל אדם חרד באימה לקיים מאמר חכמים שתקנו מצוות סדר והגדה, ולא יהיה דבר קל בעיניו. אף אם כמה דברים יש בסדר שנראה בעיני האדם שאין הקפדה בהם, יסכיל בדעתו לקיים שאין שום דבר ריק בהם. כל פרט ופרט. וגם כן הרבי התחיל את הסדר הגדה עם משפט מהרבי הקודם, שהרבי הקודם סיפר שפעם אמר לי הרבי רשב, האבא שלו, יוסף יצחוק מדרף טרחטן, צריכים לחשוב במשך הסדר אף זין המנש ותאי בשתהלפן, להיות בן אדם הקדוש ברוך הוא יעזור, ובפרט בעת פתיחת הדלת, בפרט שפותחים את הדלת, נית בית כן גשמיס בית רוחניס, אל תבקש גשמיות, תבקש רוחניות. כך הרבי מתחיל את הסדר הגדה. והרבי מסביר גם כן שהגדה זה גם כן מלשון והגדת לבינך, וגם כן יש שם שהגדה זה מלשון הודעה ושבח, שאנחנו הצענו ממצרים, וגם הגדה עם א', לא הגדה אלא הגדה. זה גם עוד פירוש בלשון הגדה. ובסידור של האדמו"ר בהגדה, לפני שאנחנו מסדרים את הדברים, כשאנחנו חוזרים הביתה, עדיין לא סידרנו את הקערה. השולחן ערוך, המינים כבר נמצאים כדי שאנחנו יכולים לקיים את כל הדברים, אבל סידור הקערה
אנחנו עושים רק כשחוזרים הבית אחרי התפילה. וניגשים מיד לסדר את הקערה. יש שנוהגים שהם מסדרים את הקערה לפני שהם הולכים לבית הכנסת לפלל. הכל מסודר כבר. ויש שנוהגים אחרי קידוש, אז הם מסדרים את הקערה. אנחנו נוהגים בחב"ד, חוזרים הביתה, מסדרים את כל הקערה, ואז אנחנו עושים את הקידוש. ואני שמתי את הכוס בצד ימין, כי אצל הרבי תמיד הכוס היה בצד ימין של הקערה. ככה זה היה תמיד אצל הרבי. עכשיו, למה אנחנו קוראים לזה קערה? כי בעצם, מתחת לכל יש קערה. עכשיו, בבית הרב, רק אצל הרבי, בבית הרב, רק אצל הרבי, היה את הקערה מתחת לכל, וכולם אחרים שהיה להם קערות, הם סידרו את המפה של המצות על המפה עצמה. אבל הרבי לבד כותב שאולי זה היה רק בבית הרב, אולי רק על השולחן של האדמו"ר יש לעשות כן, אבל בכל מוקרים צריכה להיות קערה, כיוון שהיא ככתבי אריזל מבחינת מלכות הכוללת את הכל. אז יש כאילו, אנחנו כתמים, אם אני זוכר שאנחנו היינו נוהגים להגיד שכולנו מסובים על יד השולחן של הרבי, איפה שאנחנו רק נמצאים בעולם. ולכן היו כאלה שלא שמו קערה. אבל מצד שני, זה שפיץ חב"ד אחד. מצד שני, יש שפיץ חב"ד שהם אומרים שידוע שכשהרב אומר אולי, אצל הרבי אולי זה ודאי בשביל חסידים. מי שיודע, יודע שזה שאנחנו קוראים יוטס קיסלב ראש ראשון על החסידות, במכתב המקורי של הרב רש"ב, הוא כותב, נדמה לי, קורב לוימר, שזה ראש ראשון על החסידות. אבל אחר כך הרב הקודם השמיט את קרוב לומר. אם אצל הרבי זה ככה, אצלנו זה ודאי. אז אם הרב אומר אולי, אז אולי, תמיד היו אומרים, אצל הרבי האולי שלו זה ודאי אצל חסידים. לכן אני הבאתי קערה. ואני שם את הקערה למטה. ועל הקערה עכשיו אנחנו קודמים ככה. כמו שהרבי, אנחנו קוראים מה שכתוב בהגדה. יסדה על שולחנו קערה וגימו מצות מונחים זה על זה. הישראל ועליו הלוי ועליו הכהן. זה השלושה מצות. עכשיו אנחנו נוהגים לקחת מצות שהן בכפיפות, כפיפה, כמו כלי. כי המצות הן הכלים והמינים על זה האורות. אז נוהגים לקחת מצות שיש להן צורה של כלי. פה אני תפסתי מה רק מה שהיה לי בסט. אבל כשבודקים את המצות, אם יש אפשרות, לקחם את הסוג המצות שיש להם יותר צורת כלי. וכתוב, ישראל ועליו לוי ועליו כהן. והרבי מדייק בהגדה למה זה כתוב ככה, כי יש סדר הפוך. כהן, לוי וישראל, שזה ראשי תיבות כלי, אבל אנחנו מסדרים את המצות הפוך מהתחתון, שזה ישראל ועליו לוי ועליו הכהן, שזה ראשי תיבות ילך. שאנחנו בהליכה בעבודת השם שלנו. אז אנחנו, והנה במפה שלנו גם כן פה, יש לנו שלוש מקומות עם חתיכת בד שמפריד בין כל מצה ומצה. הרבי גם כן שם את המצה, הוא לא שם את זה במפה מיוחדת. לרבי היה מפה פשוטה שהוא היה מקפל. והקיפולים זה היה המקומות איפה שהוא שם את המצות. אבל זה היה בהחלט, בדיוק, שבין כל מצה ומצה שיהיה תא נפרד, כאילו בד שמפריד בין כל מצה ומצה. אז עכשיו אני שם את הישראל, ואחר כך אני שם את הלוי, כמו שאני קראתי בהגדה, ועל זה אני שם את הכהן. אז יש לי את הישראל, לוי וכהן, ראשי תיבות ילך. שמתי את המצות האלו, ועכשיו הרבי נהג על זה לשים את המינים בלי שום מחיצות. שם את המינים שיש על הקערה, אבל איך אומרים, כמו שאמרתי, אולי בד פשוטה, ואני לא... ומה שאני דרך כלל עושה כדי שלא יהיה רטיבות או משהו, זה אני שם משהו כמו חתיכת נייר כסף או משהו, כדי שזה לא יספק פנימה בתוך המצות ובתוך הדברים האלה. אז אני שם פה למעלה משהו. ועכשיו אני קורא עוד פעם בהגדה, וכתוב
him. Va'alavli yemin azroya. Nu, va'alavli yemin azroya. Az ani mechapes tazroya, v'hini yesh le tazroya. Shani tzaliti et ze alesh. Ze tzavar shel of. Va'anachnu lukhim davke tzavar shel of. Biglal she'anachnu lukhim davar shu achi pachot bedimyon למה שאפשר לחשוב שזה קורבן פסח. כדי שאף אחד לא יחשוב שקרבנו קודשים בחוץ. אז אנחנו לוקחים צוואר של אוף. יש כאלה שלוקחים כנף של אוף, ויש כאלה שלוקחים אפילו חתיכת כבש צלוי. אבל אנחנו לוקחים את ה... ולא רק זה, הרבי נהג, גם זה מהרבי הקודם ומהרבי רשב, שהוא לקח והוא הוריד רוב האור, רוב הבשר, שהיה על, על זה, הוא הוריד. והנה אני עכשיו מוריד רוב האור, כדי שעוד פעם, כדי יותר להוריד את זה מהדמיון לקורבן פסח. הוריד רוב האור, אני מוריד, ואני אשים את זה, וזה אנחנו עושים צולים על האש, זה צריכים לעשות ערב יונטף. למה אני מדייק להגיד ערב יונטף? כי אם אתה לא צלית את זה בערב יונטף, נזכרת רק בלילה, הרי אנחנו לא אוכלים את הזרויה בליל הסדר בטוח שלו, כי אנחנו לא אוכלים צלי בליל הסדר, ואנחנו גם כן לא אוכלים את הזרויה כדי שלא ישכחו, לא יחשבו שזה קורבן פסח. אז לכן אם אנחנו נצלה את זה רק בלילה, זה יהיה מלאכת אוכל נפש, אבל לא תועלת, כי אנחנו לא אוכלים את זה. אז יש פוסקים שאומרים שאם שכחת לצלות את זה בערב יום טוב, תצלה את זה בלילה, אבל מה בתנאי שאתה תאכל את זה למחרת בסעודה ביום. כדי שהצליה שעשית ביום טוב לא יהיה לחינם. אבל יש נוהגים שהם לא אוכלים את הזרויה בכלל, גם כן לא ביום. ובשכנוע זה כתוב שאם שכחת לצלות, לקחת בשר מבושל אפילו. מה שבישלת. ולשים את זה במקום הזרויה. לכן צריכים לדייק, לצלות את זה בערב החג, לפני הלילה, כי אנחנו לא אוכלים מזה. וזה אני כתוב שעליו, על המצות, עליו לימין הזרוי. אז אני שמתי את זה פה. בכלל זה תמיד כדאי שיהיה הרבה מפיות. מי שיודע, הרבי גם כן היה משתמש עם הרבה מפיות בפסח, לנקות וכולו. ואפילו מהסעודה הרבי היה מנקה את הפה שלו הרבה עם מפיות, והוא זרק את זה מתחת לשולחן, והיו בוחם שיצאו לחטוף את המפיות, והרבי אמר, הרי זה חשש חומץ, כי מצד שנויה, שאנחנו... הרבי כאילו אמר, למה אתם לא יודעים, זה חשש חומץ. אבל זה ידוע שהרבי היה משתמש עם הרבה מפיות בפסח, בסעודות. עכשיו זה הזרויה בצד ימין. עכשיו אחר כך אנחנו הולכים, וכנגדו לשמאל הביצה. יש לי פה ביצה, ואם אתם שמים לב, הביצה עם הקליפה. אני לא מוריד את הקליפה עכשיו, רק כשאנחנו אוכל מהביצה, הרבי היה שם את הביצה עם הקליפה. והם מביאים, אלו שמדייקים עם ההנהגות של הרבי, הם מביאים שהרבי גם כן היה, לכתחיל גם כן שומר על השלמות של הקליפה, הוא לא היה אפילו דופק קצת, כדי שזה לא יתגלגל. הוא היה עובד על זה, שזה יעמוד בלי לגלגל, ככה בשלמותו. הנה אנחנו שמים את הביצה בצד ימין, בצד שמאל, למעלה. הביצה זה כנגד הקורבן חגיגה. זה הקורבן פסח וזה כנגד הקורבן חגיגה שהיינו מקריבים בפסח גם כן. אז יש לי את הביצה בצד שמאל. אחר כך כתוב, תחתיהם באמצע המרור. נו, המרור. מה זה המרור? יש לנו שני סוגי מרור פה. יש לנו פה את החסה. ויש לנו פה גם כן את החרין, את החזרת כמו שקוראים לזה היום. בעצם זה לא מדויק, אבל כך קוראים לזה היום, את החרין. עכשיו, אנחנו נוהגים שאנחנו לוקחים את שני המינים, גם למורר פעם ראשונה וגם למורר פעם שנייה. רק מה, המורר הזה שאני עכשיו שם, שהוא למעלה יותר באמצע, הוא מרור שאנחנו נשתמש בו לאכילת מרור. המרור השני שאנחנו נשים, זה המרור שאנחנו נשתמש לאכילת קורח. למי נפקא מינה? המרור שאנחנו נשתמשים למרור, הוא יכול להיות אפילו רטוב. כי אתה לא אוכל את זה ממצה. אבל המרור שאתה תאכל עם הקורח, עם המצה, זה מכיוון שאנחנו מקפידים מאוד על מצה שרויה, לא לאכול מצה שרויה, אז אחרי השטיפה של החסה, אנחנו צריכים במשך היום גם כן לייבש את החסה הזה, שהוא יהיה יבש לגמרי,
כי כשהוא בא במגע עם המצה, שלא יהיה מהרטיבות של המים. פה יש לי את החסה הרטובה, כי זה הולך ל... והרבי היה נוהג לקחת מרור, גם את החרין, והוא היה עושה כזה כדור בגודל של ביצה, והוא היה עוטף את זה עם החסה, והוא היה עושה גם כן חתיכה שזה לא מגורדת, והוא היה שם את זה גם כן בפנים, וזה היה באמצע מתחת לזרויה ולביצה. אז יש לנו סגל אחד. עכשיו כמובן היום עם החסה צריכים להקפיד לקנות חסה, שזה מחסה לה, אתם מכשירים טובים בגלל הבעיה של תולעים, ופה זה צריך לעבור שטיפה עם קצת מי סבון, שטיפה טובה, אבל עם זה זה מספיק כבר. מה שאין כן, החסות הרגילות שיש בשוק, יש בעיה גדולה של התולעים, כבר חסם סויפר מדבר על זה גם כן התשובות שלו, וזה מאוד קשה לנקות, צריכים לשרות את זה במי מלח, מי מלח זה 2 ליטר, 2.5 ליטר מים עם כפית של מלח, וצריכים שזה לא יהיה יותר מ-18 דקות בתוך המי מלח, כי אז יהיה דין ככבוש, שזה כמבושל, ואז זה יכול לפסול את העניין של המרור הזה, ולכן, הכי טוב זה לקחת את החסה עם הכשר טוב, ואז רק שטיפה טובה, זה מה שבסדר. אז יש לי פה גם את החרין פה, שגירדתי את זה, זה גירדתי את זה לפני החג, גם כן. זה צריכים לעשות לכתחיל לפני החג, וכיסיתי את זה, כדי שזה ישמור על החריפות. למה אני אומר את זה? בגלל שיש פויסקים שאומרים, שאם לא גירדת את המרור לפני החג, אתה יכול לעשות זה בחג. אבל אומרים לעשות זה בשינוי. מאדמור זקן זה משהו אפילו בשינוי לא לעשות את זה. לכן, אם אתה תשכח, אתה תצטרך לסמוך על התרים שפוסקים אחרים. לכן, צריכים לכתחילה, כדי לא לשכוח, צריכים לעשות את זה בערב החג, לעשות את זה ולחסות את זה כדי לשמור על החריפות שלו. זה המור הראשון שיש לו. ועכשיו אני קורא הלאה, וכתוב, ותחת הזרויה זה החרויסס. יש לי פה את החרויסס, בתוך החרויסס פה אני שמתי תפוח, אגס ואגוזים. עכשיו יש, בשולחן ערוך זה כתוב גם כן לשים דברים שדומים לתבן, כמו קינמון וזנג'בל. אבל היום כתוב שבגודל של הרבי, מכיוון שהתחיל להיות חשש של תרובס חומץ בדברים האלו, הפסיקו להכניס את התבלינים האלו בפנים, ונשאר לנו עד היום הזה תפוח ואגוזים ואגסים. רק מה, יש עוד דבר שצריכים לשים בחרויסס, שזה היין. אבל אנחנו נוהגים לשים את היין בחרויסס לא עכשיו. אנחנו שמים את היין בחרויסס אחר כך, לפני השימוש, כשאנחנו צריכים להשתמש עם החרויסס. כשהוא מונח על הקערה של המצות, זה חרויסס יבשה, אנחנו קוראים לזה. אנחנו נסביר במהלך הערב למה אנחנו עושים את זה חרויסס יבשה לכתחילה, אבל זה המיניג. תפוח, עכשיו גם כן, כשאתה מכין את החרויסס, תכין את זה בתוך צלחת שהוא נקייה ויבשה, וגם אם אתה מגרד את זה על מגרדת, יבש, לא רטוב עם מים. כי מכיוון שהחרויסס הזה יבוא במגע עם המצה של הקורח, ואנחנו מקפידים על מצה השרויה, ועיקר ההקפדה הזה מים, ולכן מכינים את החרויסס בצורה כזו שהוא יבש ואין לו מגע עם מים. ואת הערבוב של היין זה יהיה אחר כך. אז אני לוקח את החרויסס ואני שם פה בצד ימין מתחת לזרוע, אני מתחיל את הסגל השני, את הסגל הראשון ועכשיו את הסגל השני. זה החרויסס. אחרי החרויסס אני קורא וכנגד תחס הביצה הקרפס. קרפס. מה יש לי פה בקרפס? בקרפס יש לי פה בצל ויש לי פה תפוח אדמה. בהגדה של הרבי הוא כותב לגבי קרפס, הוא כותב מה לקרפס? הוא כותב, אנו נוהגים לקח בצל או תפוחי אדמה. ואו תפוחי אדמה זה בסוגריים. שאלו את הרבי פעם, בליל, למה זה כתוב או תפוחי אדמה ובסוגריים? אז הוא אמר, זה בשביל נשים וילדים קטנים, שקשה להם לאכול את הבצל. אבל אנחנו לוקחים בצל. זה המנהג שלנו.
לכן, והרבי היה שם בצל עם קליפתו על הקרה. לפעמים זה היה בצל שלם, לפעמים זה היה חתיכת בצל, אבל זה היה עם קליפתו כשהוא היה שם את זה על, על הקרה, וזה אני שם בצד שמאל. הבאתי את התפוחי אדמה, כי בהחלט, אם יש נשים שזה קשה להם את הבצל, הרבי אומר שזה שייך לנושם. אז הנה, זה התפוחי אדמה. וזה הבצל, יש לה את הקרפס. נו, עכשיו, אחרי הקרפס, שהקרפס זה הרמז סמך פרח, ששישים ריבוי עבדו עבודת פרח, וזה הסימן של קרפס. ראיתי, הבן איש חיים הביא פירוש מאוד יפה על קרפס, שאומר קרפס זה מלשון קרפס, קר מלשון מחר, ופס זה קטונת פסים. הוא אומר שכל השיבוד מצרים התחיל שמכרו את יוסף וטבלו את הקטונת פסים, והמי מלך הוא אומר זה כנגד מה שהם טבלו את זה בתוך הדם של העיזים. פירוש מאוד יפה על הרמז של קרפס גם כן. על כל פנים, ואחר כך זה כתוב, ותחת המרור זה החזרת שעושים קוירך. כאן, עוד פעם, כאן אני לוקח את החסה, אבל כאן החסה שאני לוקח, ואני לקחתי שני עלים גדולים, כאן אני לוקח חסה שהוא חסה יבשה, שזבר שטיפה ויפשו את זה במשך היום, כי אני אצטרך לאכול את זה יחד עם הקוירך, עם המצה השלישית, בשביל הקוירך שיהיה בליל הסדר. ושוב אני לוקח את החרין, את החזרת, כמו שקוראים לזה היום, ואני עושה כמו כדור כזה, ואני עוטף את זה בתוך המור, החסה, של קוירך, זה נקרא החזרת, שזה מתחת לחרויסס והבצל, והקרפס, והנה יש לי פה את כל המינים שנמצאים עכשיו לאלסי. עכשיו, בנוסף לזה, זה היה הסידור הקרה. עכשיו, יש לי עוד כמה דברים שאני צריך כדי שהכל יהיה מסודר בשבילי, וזה, א', אני צריך את הכוס. יש לי פה, אנחנו הולכים לשתות 4 כוסות בליל הסדר. והשיר המינימום של 4 כוסות זה 86 גרם, השיר של רב חיים, לא, בגימטריה כוס. הכוס של הרבי היה יותר גדול מ-86 גרם, אפילו מ-90 גרם. אז לא הלך ממש על הדיוק הזה של 86 גרם. יש כאלה שלקחו הרבה יותר מזה. אבל אנחנו נוהגים בליל הסדר, כשאנחנו שותים את 4 כוסות, מנהגנו זה לשתות את כל הכוס ובבת אחת. עכשיו, כל הכוס בבת אחת, אם אתה לוקח כוס גדול, אז זה קשה. על פי דין, רוב הכוס. ועל פי דין, אפילו רוב רביעיס. אבל לכתחילה מצמן המובחר לשתות את כל הכוס ובבת אחת. לכן, כדאי לקחת כוס שאתה יכול לעמוד בזה. בפרט שיש עניין של שתיית, יש עניין של שתיית כוס דרך חירות. זה עניין גם כן, שאתה תרגיש, לא רק שאתה תצא ידי חובה שתיית היין, אלא דרך חירות. לכן זה כתוב לקחת יין משובח, שאתה נהנה מהיין, כי זה הדרך החירות ששותים, ואנחנו שותים את 4 כוסות כנגד 4 לשוינו של גולה. הרבי שואל בגדה שלו, למה אנחנו לא מברכים על השתייה של 4 כוסות? בגלל שהם מופסקים, הרבי כותב, הוא מביא את זה מהרקח ומהקולבוי, בגלל שאתה לא שותה אותם ביד, אלא זה מופסק, הוא כותב ככה. והרבי מביא שהתקנה זה כנגד דל לשונות של גולה, וגם כן כנגד דלת כוסות של פרנות, שעתידים לשקוט לגויים, ודלת כוסות של נחמה, שעתידים לשקוט לעם ישראל. אבל זה, הנה יש לי את הכוסות. הנה יש לי כל מיני סדר של כוסות. פה זה יהיה לכוס של אליונובי, שאנחנו נגיע לזה. וכאן יש לי את הכוס, שמתי את זה כמו שאמרתי בצד ימין. עכשיו יש לי פה את הקרית, לעשות הסייבה, זה אנחנו עושים בצד שמאל. והנה יש לי פה את הקרית פה, שמתי את זה, ושמתי את זה עם כיסא על ידי. אומרים שגם כן אצל הרבי, הרבי כשהוא היה מסב, לא היה לו ידיות לכיסא שלו, אלא היה לו כיסא על יד, והוא יסב על הכיסא השני, ששם היה את הקרית. וסידרתי לעצמי את זה, ואנחנו מסדרים את זה גם כן לכל בני הבית, הגברים,
והילדים שהגיעו לגיל חינוך, הם גם כן הולכים עם ה... הם עושים מסיבה גם כן מצד מצוות חינוך. נשים אצלנו ובנות אינם מסיבות. אין מנהגנו שהם יסיבו. גם כן יש לי פה את היין, ודווקא זה בתוך כלי של כסף, הרי כתוב בשולחן אורך לעשות כלים, כלים נעים על השולחן, מצד דרך חירות. מה שראיתי שכתוב שאצל הרבי היה קרה של כסף של האדמור זקן על השולחן של הרבי הקודם, אבל אומרים שאצל הרבי לא היה את, את, את הכלים אפילו שלא השתמשו בזה, אבל זה כן, היה על השולחן, היין היה בקנקן כסף. עליו זה הם מביאים שהרבי היה משתמש עם יין שהיה לו בתוך שקית בצד שהוא היה מוזג, אבל היה קנקן יין של כסף ומזגו מהקנקן יין של כסף. זה עכשיו יש לנו את הנהירות, הן כבר דולקות, וכם כן, על השולחן יש לי פה את המי מלך, שכבר עשו את זה לפני, זה מסודר, יש לי את המי מלך, שזה יהיה בשביל הטיבול של הקרפס בתוך ה... ויש לי גם כן, אז אחר כך אנחנו נטבול גם כן את הביצה בתוך המי מלך. ואז עברתי על הכל, הסתכלתי, ויש לי פה את כל המינים, סידרתי את הכל, ואחר כך זה כתוב בסוף, הרבי כותב, איננו מקפידים ללבוש קיטל לליל הסדר, כי יש כאלה שנוהגים ללבוש קיטל, ואנחנו לא נוהגים, וכן אנחנו לא מקפידים לאיזה רוח יהיה מקום השבוע. אלא איך הוא יושב על יד השולחן, לא מזרח מיירה ודברים כאלה. אז זה, עכשיו אנחנו מגיעים ל... הרבי גם כן היה מסדר את הקערה כשהוא היה עומד. הוא לא ישב וסידר את הקערה, כמו שאני עשיתי עכשיו, שמדתי וסידרתי את הקערה, הרבי היה עומד כשהוא היה מסדר את הקערה. אוקיי. ועכשיו אנחנו מגיעים לסימנים של ליל הסדר. יש את הסימן. יש אנחנו אומרים, קדש אורחס קרפס יחץ. הרבי היה נוהג להגיד את כל הסימני הסדר, מסימן סדר של פסח, בנוסף לזה שהוא היה אומר בלחש בכל סימן את העניין, הוא אמר בהתחלת הסדר את כל. סימן סדר של פסח, קדש רוחץ קרפס יחץ מגיד רוחץ מויצי מצה מור קריח שולחן אורך צופן בירך הל נרצה. אז עכשיו עברנו על זה ועכשיו אנחנו מגיעים לקדש. עכשיו שוב, מה כתוב בסידור על קדש? כתוב בקדש, הרי קדש זה יהיה הקוס, אנחנו נגיד, זה הקוס הראשון של, של ארבע כוסות. ולכן, אלף, שבמשך כל השנה, בשבת ויום, אפשר לצאת ידי חובת קידוש ולא צריכים לשתות את הקוס. ולא רק זה, אפשר גם כן אפילו לקדש על פת. אבל בליל הסדר, מכיוון שיש מצווה לשתות ארבע כוסות, א', כולם שותים, אפילו שהם שומעים את הקידוש מהבעל הבית, אבל כולם שותים מהכוס. וכמובן אין מקדשים על פת, בגלל שצריכים לשתות את הארבע כוסות. ואנחנו, מנהג שלנו, זה לקדש בעמידה, ואנחנו, יש כאלה שהם נוהגים שמישהו אחר מוזג דרך חירות. הכתוב אין מדקדקין שימזוג אחר, אלא אפשר למזוג לבד. הרבי כתב, אמר פעם, למה הוא כתב את זה בלשון אין מדקדקין, ולא להגיד אין מוזגין? כלומר, פעם אחת זה קרה אצל הרבי הקודם שמישהו מזג בשבילו. לכן הוא לא כתב אין מוזגים, אלא אין מדקדקין. לכן לבד מוזגים, הרבי היה לבד מוזג, וכמו שאני אמרתי לכם, שסותים את כל הכוס בבת אחת. אנחנו נוהגים גם כן לשתות את כל הארבע כוסות בהסיבה, ואם אדם לא שתה את הארבע כוסות בהסיבה, אז הכוס השני הוא צריך לחזור ולשתות את זה עוד פעם, אם הוא לא שתה את זה בהסיבה. הכוס השלישי והרביעי, אם הוא שכח לשתות בהסיבה, לא חוזרים. הכוס הראשון זה כתוב, אם חשבת בזמן שקידשת שאם אתה תרצה אתה תשתה בין כוס ראשון לשני, אז אם שכחת, אתה יכול לשתות אתה יכול לשתות עוד כוס, כי אתה לא צריך לברך עוד פעם את הברכה. אבל אם לא חשבת לשתות עוד כוס, לשתות משהו בין הכוס הראשון לשני, לא חשבת על זה,
ואתה בירכת, ושתית את הכוס, ופתאום תפסת שלא שתית את זה בסבר, לא חוזרים עוד פעם לשתות את הכוס, כי אז אם אתה רוצה לשתות, אתה צריך לברך עוד פעם, וזה נראה כאילו שאתה מוסיף על הכוסות. אז לכן, שכחת לשתות בסבר, כוס שני, חוזרים. כי אנשים שותים יין באמצע סעודה. כוס שלישי, רביעי, בוודאי שלא חוזרים לשתות עוד כוס. כוס ראשון, תלוי מה היה הכוונה שלך. אם כוונת לשתות בין כוס ראשון לשני, אז חוזרים לשתות את הכוס בלי ברכה. לא התכוונת, אז לא שותים עוד כוס, וגמרנו. שתית את זה בלי הסיב. אז יש לנו את זה. כל אחד מברך. עכשיו אנחנו נוהגים גם כן לברך על כל כוס בפרגוף. גם את הראשון וגם את השני, מצד כל עניין הוא עניין בפני עצמו, כל כוס יש לו חשיבות, ולכן אנחנו מברכים על זה גם. לגבי השאלה ששאלתם, כל אחד מברך את בפרגוף, יש שמביאים שלא לגבי קידיש. אבל יש מכתב מהרבי בשער הלוך ומיניג, שהוא כותב שמכיוון שעד שתואמים מהכוס יכול להיות זמן, אז לכן אם יש הפסק של זמן, אז בוודאי יש עניין לשתות כוס, ויש הרבה שנוהגים שכן מבורכים את הבור פרגופן על הכוס הזה. וקידוש כל אחד משל שחרד. לא, אבל תלוי, כמו שבשבת, והם יכולים לשמוע את הקידוש מהבעל הבית. עכשיו לוקחים את הכוס, ואנחנו עכשיו מוזגים את הכוס, וכמו שאני אמרתי, לקחנו יין אדום, יש עדיפות לקחת יין אדום, בגלל שזה כנגד העניין הזה של האדם שפרי שחט את התינוקות, אנחנו לקחנו יין אדום, אם היין הלבן לא משובח יותר כתוב, אנחנו לכתחילה משתדלים, הרבה היה משתמש עם יין אדום, ו... מזקתי את הכוס, וכמו שאתם רואים, מזקתי מעבר. כאילו שזה קצת נשפח. כי כך הרבי נהג בכל כוס של ברכה, לא רק בהבדלה, אלא בכל כוס של ברכה, למזוג יותר אפילו, זה קצת יעבור על גדותיו. ואז כמו שאמרתי קודם, אנחנו מסתכלים על כל דבר, והרבי דייק להשתמש עם כוס של כסף בליל הסדר, לא של זכוכית, היה לו כוס של כסף, וכוס בלי רגל. כוס בלי רגל, והרבי לא השתמש עם יין סימוקים. Yeah. וככה אנחנו מוכנים ללכת לקידוש. עכשיו, איך אנחנו מגביעים את הכוס? אנחנו לוקחים את זה ביד ימין, ליד שמאל, ומניחים את זה על יד ימין, בגובה של שלושה טפחים, עוד מעט אנחנו נראה עם ארבע אצבעות ככה, והרבי היה מניח את הכוס רוב על הכף, היד קצת על אצבעות, יש שתי דעות בשולחן ערוך, אם שמים את זה רק על הכף או רק על אצבעות, וכנראה זה מין כזה פשורה כזה, באמצע, בעיקר זה היה על הכף, וכך הרבי מניח והגודל בצד ימין, בצד. בהתחלת הקידוש אנחנו מסתכלים על הנרות, אחר כך בקידוש אנחנו מסתכלים על הכוס ועושים קידוש. כך היה הסדר של הדברים. עכשיו אנחנו נעשה את הקידוש. עכשיו, מה שיש לי פה זה באמת בור פרגופן. אז אני אברך בור פרגופן בגלל שהולך לשתות את זה. אבל כמובן כל שאר הברכות אנחנו אומרים סביב מרנון, ברכתו השם, מלכנו מלך הילום, בירי פרי הגופן. ואז אנחנו עושים את הגידוש, ברכתו השם, מלכנו מלך הילום, אשר בוחר בונו מקלום, רימונו כל השוין, וקידשנו במצווה סוף, ותיתן לנו השם מלכנו ביבו, מוידים לשמחו, חגים וזמנים לססוין, אסיון חג המצד הזה, ואסיון טוב מכה קודש הזה, זמן חירוסנו מכה קודש, זכר לציאת מצרים. כיוון
Nachon, avacharta v'sonu kidashta mikol ha'amim, u'moadei kodshecha b'simcha v'sosin chaltonu. Baruch ato Hashem, mikadesh Yisrael v'azmanim, Baruch ato Hashem, elokeinu melech ha'olam, shehechiyonu v'kiyamonu v'giyonu l'zman hazem. ואז אנחנו לוקחים את הכוס, ואנחנו יושבים, שותים בסייבה, בצד שמאל. שתיתי את כל הכוס בבת אחד. גמרנו עם הכוס, ועכשיו אני שוב מסתכל בהגדה שלי. אני מגיע לשלב הבא, אורחץ. עכשיו אורחץ זה השלב שאנחנו נוטלים ידיים לפני אכילת הקרפס, וכי אנחנו הולכים לאכול משהו טיפולי במשקה, ואפילו מי שלא נזהר בזה כל השנה, גם עכשיו הוא עושה את זה, כי זה אחד מהשינויים הרבי כותב בגדה, כדי להטמיע את התינוקות שהוא ישאל שאלות מה נשתן עליי על זה מכל הלילוס. וגם עצם אכילת הקרפס זה להטמיע את התינוקות. בגלל שמה פתאום שאתה מתחיל בטיבול של קרפס במי מלך. והרבי, כשהוא הסתכל על בגדה שלו, הוא הסתכל על אורחץ וקרפס ביחד. כי הוא לא רצה לדבר בדברים שהם... לא, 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 הרי הוא נוטל ידיים, אז הוא לא רוצה להפסיק בין הנטילה לקרפס. ופה כשהרבי נטל ידיים, יש הרבה שנוהגים שמביאים את הנטילות לראש הסדר דרך חרס. אבל הרבי לא נהג ככה. הרבי נכנס למטבח, נטל ידיו וחזר לאכול את הקרפס. ואנחנו נוטלים את הידיים לקרפס כמו שאנחנו נוטלים לסעודה. רק מה? לא מברכים. אם מישהו שכח והוא ברך, רבי פעם דיבר על זה, והרבי אמר שמישהו שטעה והוא ברך על נטילת ידיים, אז מה שהוא צריך לעשות זה מיד לברך המויצי ועל אכילת מצה ולאכול את המצה, ואחר כך את הקרפס, ואחרי זה הוא מתחיל מגיד, עד שהוא מגיע לסוף המגיד, ואז אחרי שהוא שותה את הכוס שני, במקום לאכול את המצה, אז הוא אוכל מור וקורך. זה אם קורה אם הוא שכח והוא בירך על נטילת ידיים. אבל אנחנו לא מברכים על נטילת ידיים, על האורחץ. ואנחנו, יש לנו את המי מלח על השולחן, יש לנו את הקרפס, ואני קורא, אורחץ נוטל ידיו ואינו מברך, אני מסתכל בהגדה מה הרבי מביא, אחר כך קרפס הרבי כותב, זה מובא, נוטל פחות מכזית ויתבול במי מלך או חוימץ ויברך. אני לוקח פחות מכזית, וכאן צריכים לדעת, זה בדיוק שאנחנו לוקחים פחות מכזית, לוקחים פחות מ-17 גרם של קרפס, בגלל שיש בשולחן ערוך שאלה, אם צריכים לברך ברוך האחרונה על הקרפס או לא, אם אתה תאכל כזית, ויש לגבי השאלה, לגבי ברכת בורי פרי אדום שאתה מברך, כשאנחנו נברך בורי פרי אדום על הקרפס, אנחנו גם כן נכוון על המרור שאנחנו נאכל, כי המרור זה גם ירק, בורי פרי אדום, וגם על המרור שאנחנו נאכל בקורך, אנחנו נכוון גם כן עכשיו, זה גם כן כתוב פה בהגדה של הרבי, וגם כן כתוב, שקודם כל אנחנו טובלים ואז אנחנו מברכים כדי להסמיך את הברכה יותר לאכילה ולא אנחנו נברך ואחר כך נטבול טובלים, מברכים ואז אנחנו אוכלים וכתוב גם כן בהגדה של רבי שאנחנו נוהגים לא לאכול זה בסייבה מכיוון שזה שייך לעבודת פרח ומי מלך והכל שזה דמויס מה שכתוב במפורש ההגדה לכן לא אוכלים את זה בסייבה והנה וכתוב גם כן שהרבי היה מוסיף מלך בקערה לפני תפילת הקרפס, הוא היה מוסיף עוד מלך בתוך המי מלך, קצת יותר שיהיה מלוך, וכתוב שגם כן הוא היה תובל את הקרפס 3 פעמים במי מלך
לפני שהוא היה אוכל את זה. מה זה, זה מה שהם מביאים בזכרונות של ה, מה שזוכרים איך שהרבי היה נהג לעשות את זה. והרבי היה לוקח סכין וחותך מהחלק האמצעי של ה, של המצל. אבל אני הקדמתי. לפני שאני עושה את זה, קודם כל אני לא עשיתי אורחץ בינתיים. אז לא הייתי צריך, עדיין לא טבלת אותו, אבל בוא קודם כל נעשה אורחץ, אם אפשר להביא לי אני אותו ידיים. ואני לא מברך, לא מברך, ויש לי גם כן, יש עוד עניין שלא הזכרתי קודם, אם אתם רואים, לי יש את הקערה, אני מנהל את הסדר. לבנים שלי, אני גם כן עשיתי להם קערות, אפילו אלו שהם מתחת לגיל בר מצווה, אם כבר הגיעו לגיל שהם יכולים להבין, אז אני מתחיל לעשות להם גם כן קערות. אבל אנשים ובנות, לא עשיתי להם קערות, אין להם קערות, אבל מה? יש לי את המינים על השולחן. אני צריך להיות מוכן שלא לכל אחד ואחד בשביל קרפס. אז במובן, יש על השולחן קרפס, ויש מי מלך על השולחן בשביל כולם. וכאן אני עכשיו חותך מבפנים, אני לוקח מהקרפס שיש, כמו שאני אמרתי קודם, יותר בתוך האמצע, ואז אם אתם רואים, אני לקחתי חתיכה מאוד קטנה, כי כתוב נוטלים פחות מכזית, ככה זה. ומה אנחנו אמרנו? אנחנו טובלים במי מלך, ואחר כך אנחנו מבורכים, ואני כשמברך בורי פרי אדומה, אני מכוון גם על המור שאני אוכל, וגם על המור של הקורך. ואני הולך לאכול את הקרפס בלי הסיבה. ולא רק זה, כרגע יש לי בצל על הקערה. אבל אחרי שגומרים את הקרפס, זה לא נשאר על הקערה, ונשאר רק חמש מינים על הקערה במקום שש. והנה אני טבלתי, אחד, שתיים, שלוש, ועכשיו אני מברך עם הכוונות, בורך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורי פרי אדמה. פחות מכזית, זה מאוד טעים. והנה יש לי פה בשביל ה, עכשיו אני גם כן יכול לתת לכל המשפחה, אם יש לי כזה, אני יכול לתת למשפחה מהבצל שיש לי גם כן על השולחן, או שיש להם קרפס מעל השולחן גם כן את תפוחי אדמה שהם יכולים לקחת והם יכולים לטבול בעניין הזה. אני לא ראיתי שכתוב שדווקא שהם יחו את הקרפס שיש על, על הקערה שלי. העיקר שכולם טובלים ואוכלים מהקרפס וכיוון. וזה כדי להטמיע את התינוקות מה קרה פה שאנחנו עושים שינוי שזה לא כדרך הרגיל. גמרנו את קרפס ועכשיו הגענו ליחץ. עכשיו אם אתם שמים לב גם כן, הייתי בעמידה, אבל אפילו כשאנחנו יושבים, הסיבה אנחנו עושים כשאנחנו שותים את ארבע כוסות, כשאנחנו אוכלים את הכזית מצה, כשאנחנו אוכלים את הקורח, כשאנחנו אוכלים את האפיקומן. אבל שאר הדברים, אין מנהגנו לעשות הסיבה, ובמיוחד כשאומרים את האגדה, יושבים באימה, בשמחה גדולה כתוב, הלושן אריזל, בכוונה, בשמחה גדולה, אבל לא בסיבה בזמן שאומרים את האגדה, אנחנו יושבים. עכשיו אנחנו הגענו ליחץ. כשאני מסתכל ביחץ, והיחץ כתוב, ייקח מצה אמצעית, ופורסה לשניים, חלק אחד גדול מחברו, וחלק הגדול יניח לאפיקומן, והקטן מניח בין בית המצות. עכשיו, מה העניין הזה של, של, של יחץ? הרי כתוב שצריכים להגיד את האגדה על לחם עוני. לחם עוני זה פרוסה. זה מרצה הראויה לצאת ידי חובתו, דיינו לחם פרוסה. וזה צריך להיות בין שתי המצות השלמות, כי מצד אחד אנחנו אומרים שצריכים גם כן לחם משנה.
בשולחן אורך מובא האם הפרוסה הוא בנויסף ללחם משנה, או בליל הסדר לא צריכים לחם משנה, רק מצה וחצי. אנחנו נוהגים שכן יש לנו לחם משנה, ומכיוון שהשלימה, אנחנו נברך המויצי, זה יהיה על השלימה, והפרוסה זה על אכילת מצה, לכן אנחנו שמים את הפרוסה בין המצות השלימות. כך העיקר להלכה. והאדמו"ר הזקן מביא את זה בשולחן ערוך, בסימן תוף ע"ה, סעיף ה' וסעיף ז'. ואנחנו שוברים את המצה, כתוב שהרבי, כשהוא היה אצל הרבי הקודם, כנראה פעם ראשונה בסדר, הוא הגיע לשלב הזה, הוא רצה להוציא את המצה האמצעית כדי לשבור אותו. והרבי אמר, הרבי הקודם אמר לו, אנחנו נוהגים לשבור את זה מכוסה מתחת למצות, והחלק הגדול שהולך לאפיקוימן, אנחנו שוברים את זה לחמש חתיכות, כי המצה האמצעית זה כנגד יצחק אבינו, אבר מצחק ויינקב, ויצחק זה מידת הגבורה, ויש עניין של ה' גבורות. לכן שוברים את זה לחמש חתיכות, והיו מקפידים בזה. כי אם פעם אחת זה נחתך לחתיכה השישית, הרבי הרשב לא לקח את החתיכה השישית. ואנחנו נוהגים לקחת את זה, לשבור את זה מתחת למפה פה, לשים את זה במפה אחרת, ולשים את זה בין הקריות. והרבי נהג לקחת את אפיקוימן, גם כן הרבי הקודם נהג לקחת גם את אפיקוימן של הרבי וגם של הרשג, והוא שם את זה כולם ביחד. יש שואמים שהסיבה היא זכר לעניין הזה שקורבן פסח נחל בחבורה, ואפיקוימן אנחנו נחל בסוף הסעודה זכר לקורבן פסח, אז כאילו שכולם ביחד. כך הרבי נהג לעשות. אז עכשיו אני צריך איזה שקית פה, אני אשים את אפיקוימן בזה. כתוב, הלשון של הרבי זה כתוב, נוהגים לקורחו במפה ולניחו בין הקרים. והרבי מביא שהיו מדקדקים על פי קבולה לעשות את זה בין שתי קריות. זה מה שהוא כותב. ואנחנו גם כן יודעים ש... אנחנו גם כן יודעים שאנחנו לא נוהגים לגנוב את אפיקוימן. אין מנהגנו לחטוף את אפיקוימן, הילדים הקטנים. הנה עכשיו אני הגעתי ליחץ, אני קורא יחץ, קראתי מה שקראתי, ועכשיו אני הולך למצה האמצעית, ודרך אגב, אם יש לבן אדם רק שלוש מצות, אחד מהם הוא קצת שבור, אז כתוב מלכתחילה שהוא ישים את זה כבר למצה האמצעית, כי הרי בין כך הוא הולך לחתוך את זה. ואני עכשיו חותך. והנה יש את החתיכה הגדולה, אני רק מוציא את זה כדי להמחיש, את החתיכה הגדולה, אבל לא מוצאים את זה אז. ואני עכשיו שובר את זה לחמש חתיכות, אחד, שתיים, שלוש, ארבע וחמש. עכשיו אני לוקח, עכשיו אני לוקח את זה, ואני שם את זה בתוך המפה, זה המפה, ואני לוקח מכל אלו, מהבני הבית שיש להם קערות שהם שברו, ואני מכניס, יש לי פה את הקרית, לוקח, מכניס את זה לציפית פה, ויש לי עוד קרית פה, בין שתי קריות, יש לי פה את אפיקוימן, הנה, מסודר. עשיתי יחץ. עכשיו אנחנו ממשיכים, אנחנו מגיעים עכשיו למגיד. עכשיו במגיד, מה שכתוב, ומה שאנחנו עושים, במגיד בהגדה כתוב מגביא את הקיירה שיש במצות. והוא יאמר, היי לך מעניין. אנחנו לא נוהגים להגביא את הקערה. הרבי כותב למטה שבבית הרב אין מגביאים את הקערה, רק מגלים מקצת מהמצות. וככה זה כתוב, ו... זה מתחיל את אמירת הגדה, וכל הם מביאים בהגדה שהיכל מנחם הוציא לאור, שיש בו הנהגות של הרבי גם כן, הם כותבים ש...
המיניג בכמה מקוימס להגיד את ההגדה בניגון, ובסדר אריזל אומרים ההגדה בכל רם ובשמחה רבה בכבון הגדולה, והוא כותב פה שהרבי עצמו לא היה אומר את ההגדה בכל רם, אך הוא היה אומר למגיד ההגדה שיגביא את קולו. ומה שאנחנו נוהגים לעשות, אנחנו מגלים כל השלוש מצות קצת, כך רבי נהג לעשות, ופה שכתוב מגביא את הקערה, במקום זה אנחנו מגלים קצת מהמצות, וגם מהמצה האמצעית, ויש כאלה שאומרים שהרבי דייק, שהחלק, איך שזה נראה, לא שבור, אלא חלק שנראה שלם, גם שזה יהיה במגולה במצות. אז גיליתי מקצת מהמצות, אם אתם רואים, השאלה הם רואים גם כפה, מקצת מהמצות גיליתי, ואז אני אומר את ההילך מעניה. ואנחנו נוהגים להגיד הילך מעניה, ולא הולך מעניה, ולא כהולך מעניה. ואני אומר הילך מעניה לכל אבסון הבארד המצרים, כל דיך מן יסי וייך, כל דיצח יסי ויבצח, השטוח הלשון הבא בארד יסול, השטב נשון הבא בני חויר. והרבי מסביר למטה בגדה למה זה בלשון ארמי, והרבי גם כי מסביר מה פשט כל דיצח ייתה ויבצח, ואתם תעינו ואתם תראו את הפירושים היפים. אחרי שעשיתי את זה, כתוב בהגדה, הוא מסלקין את הקערה עם המצות לצד אחר, ומוזגים לו כוס בית, וכאן הבן שואל מה נשתן. מה זה מסלקין את הקערה עם המצות? יש כאלה שהם נוהגים. קודם כל, אנחנו מכסים את המצות. אנחנו מכסים אותו, את המצות שאנחנו גילינו. יש כאלה שהם נוהגים, שממש מסלקים את הקערה לקצה השני של השולחן. אבל אצל הרבי, המנהג אצלנו, המנהג הוא, שאנחנו רק מסלקים את זה קצת לצד. ככה. וזה שוב, כדי לעורר את התמיעה אצל תינוקות, למה אתם מסלקים את הקערה? וכאן כתוב שאנחנו גם כן מוזגים כוס בית. שוב, הרי אנחנו לא הולכים לשתות אותו עד סוף אמירת ההגדה, אבל זה גם כן כדי להטמיע את התינוקות, למה אתם מוזגים את הכוס? לא מהכוס הראשון לכוס השני. כוס ברכת המזון כן. פה לא, כי עשית הדחה לפני, וזה היה בלי שתייה אחרת. זה ולכן אנחנו לא נוהגים להדיח, רק אחרי הכוס השני, לפני ברכת המזון, אנחנו אז מדיחים את הכוס. וכך אנחנו עשינו, מזגנו את הכוס, יש לנו את מזיגת הכוס, שני, וכאן הבן שואל את המן השתנה. ואנחנו נוהגים, אם זה אפשרי, א', קודם כל, הכי קטן, מתחילים עם הכי קטן שבחבורה, ונוהגים שכל הבנים, כך זה כתוב אצל הרבי מרש, נדמה לי, והיה נהוג שכל הילדים וגם הנכדים היו שואלים את המן השתנה. ובסופו של דבר אנחנו נוהגים גם כן, שאחרי שכל הילדים שואלים את המן השתנה, אנחנו גם כן שואלים את המן השתנה. ואנחנו אומרים, מתחילים, אבא, אני רוצה לשאול אותך את הארבע קושיות, ולפני כל קושייה אנחנו עם הקושייה הראשונה, הקושייה השנייה, ואנחנו נוהגים להגיד את המן השתנה לועזי גם כן. בשפת יידיש נוהגים גם כמי שיכול להגיד את זה. בהגדה של היכל מנחם זה מודפס, בניקוד את המן השתנה ביידיש, וכך אנחנו נוהגים להגיד, ואנחנו מבקשים מהקטן להגיד את זה. אברהם יעקב, אתה רוצה להגיד מן השתנה? אתה רוצה? אוקיי. אני לא יודע אם הוא יכול להגיד את הכל ביידיש, זה אני לא יודע. אתה רוצה לשאול משהו ביידיש גם כן? בלשון הקודש? את השיר? שאני אבקש ילד אחר? מה? את זה. יש נהיה. תגיד בכל. מה נשתנה הלילו הזה מכל הלילות שבכל הלילות אנו מטבילים אפילו פעם אחד אפילו פעם אחד הלילו הזה הלילו הזה שתי פעמים לילו הזה הלילו הזה שתי פעמים
שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ. אוי מה. מצו, חמץ, אוי מצו. הלילו הזה, הלילו הזה, כולו, אוי מצו. שבכל הלילות אנו אוכלים. שער ירקות, שער ירקות. הלילו הזה, הלילו הזה, מור, כל הלילו הזה, אנו אוכלים, בין שבים ובין מסובים, הלילו הזה, הלילו הזה, כולנו מסובים. יש הכוח. ועכשיו, אחרי שהבן שאל, אז אני צריך לתת לו תשובה, כי זה אחד מהעניינים של ליל הסדר, שאנחנו מקיימים את המצווה של סיפור יציאת מצרים, בשונה למצווה להזכיר יציאת מצרים כל יום, זה באופן של שאלה ותשובה. כך הרבי גם כי מביא בהגדה, הוא מביא כמה טעמים למה שיש הבדל בין ההזכרת יציאת מצרים של כל יום לליל הסדר. זה בשביל הוידאו. אוקיי, עכשיו אתה יכול לשבת שם. עכשיו אחרי שהבן שאל את המן השתנה, לפני שאנחנו אומרים עבוד המיינו, אנחנו צריכים, כתוב בהגדה, ומחזירים את הקערה, ומגלים מקצת הפת ואומרים עבוד המיינו. אז שוב אנחנו מחזירים את הקערה למרכז עניינים, אנחנו מגלים עוד פעם את השלוש מצות, קצת מגולה כולם, ואז אנחנו מתחילים להגיד את עבוד המיינו. ואנחנו מתחילים להגיד עבוד המיינו, ו עבוד המיינו, הקטע של עבוד המיינו עד הרי זה משובח, זה אחד מעיקר נוסח אגדה. יש כמה דברים שזה עיקר נוסח אגדה, שאם למשל האישה היא מאוד תרודה עם ילדים, היא צריכה לדעת מה עיקר נוסח האגדה, שזה היא חייבת להגיד. עבוד המיינו, הקטע הזה, זה אחד מעיקר נוסח האגדה, ואני אגיד אחר כך אנחנו ממשיכים להגיד את הקטעים של האגדה, מארבע בנים, עד יש את הקטע מתחילו אויב דאבוי דזור היו. משם עוד פעם מתחיל איקי נוסח האגדה, וזה עד שאנחנו גומרים על הרמד אויב דאובי בעניין של דם ואש ותמרות השם. עכשיו אנחנו אומרים עד שאנחנו מגיעים לוהי שעומדו. כשמגיעים לוהי שעומדו, פה כתוב שאנחנו מכסים את המצות, ואז אנחנו מגביעים את אנחנו מגביעים את הכוס, ואנחנו אומרים והיא שעומדה. כולם אומרים והיא שעומדה. עכשיו כתוב שאצל הרבים לא היו מנגנים בסדר, מנגנים שירים, אבל והיא שעומדה זה אחד מהנגונים שהרבי לימד אותנו, וכמה שאני ביררתי בסדרים של חב"ד, בחבר'ה שיושבים, והיא שעומדה כן נוהגים להגיד את הוי שעומד מניגן שרבי לימד אותנו, מגביעים את הכוס, חיסית את הפת, את המצה, ואנחנו מביאי שעומד. יש כאלו ששואלים למה אנחנו באמת מגביעים את הכוס, הרבי מדבר על זה, קודם כל אנחנו מכסים את המצה כדי שלא לבייש את הפת כתוב. אבל מגביעים את הכוס, יש כאלו שגיעים אינו עם שיר אלא ביין, אבל מה זה קשור להיא שעומדה והיא שעומדה זה לא שירה, זה שאנחנו שרים שירה זה לא אומר זה וזה שירה. אז בסופו של דבר הרבי כותב שעל פי קבולה יש עניין שאנחנו מגביעים את הכוס. ואנחנו אומרים והיא שעומדה להבויסנו ולנו שלא יחד בלבד עומד עלינו לחלויסנו אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלויסנו הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם.